מרינקס. רק עוד ילדה רגילה שיש לה חיים רגילים. אבל יש בי משהו שאיש לא מכיר, בגלל שיש לי סוד. החיפושית המופלאה, היא תעזור בעת צרה. היא מופלאה הכי טובה, ועם כוחות האהבה המופלאה. חכו רגע. אבטאר וורלד. עליה, באיזה שעה אנחנו הולכים לראות סרט בקולנוע? בשעה 5, כמו בכל ימי שישי מרינט. היי בנות. היי אדרן, תרצה לבוא איתנו בסרט לראות קולנוע? זאת אומרת, לראות בקולנוע סרט ב5 בערב? מצטער, יש לי שיעור סינית. בפעם הבאה. נתראה בתוך שיעור. זאת אומרת, טוב, נתראה בסוף השיעור. אני אף פעם לא אלך עם אדרן לקולנוע ולא יהיה לנו 3 ילדים וכלב את האוגר שאני אקרא לו מרינט. מרינט, את ילדה ממש טובה ובחורה ממש טובה, ויום אחד אדרן יבין את זה. היי, לאן את רצה כל כך מהר? את מאחרת? כן, אני מאחרת לשיעור הראשון שלי. יש להם ציור הראשון. תאכלו להצלחה. אוי, עוד מעט נאחר לפיזיקה. אליה, בואי. כמובן, כמעט שכחתי, בואי. שיהיה לכם בהצלחה. תודה גם לך. סיימתי את הציור שלי. המורה תהיה בשמחה. למה עשיתם את זה? אני ציירתי את זה. זה כל ההפסקה בשביל להראות למורה שלי. יש לי שיעור הראשון חוק בציור. מי את בשביל לדעת לצייר? את מציירת כמו תינוקת. למה אתם מתנהגים ככה אליי? מה עשיתי לכם? בגלל שאת מציירת כמו תינוקת. אופי מכאן. כאן ציירת מגושמת. מה עשית להם? אני פשוט רציתי להתכונן לשיעור הציור הראשון שלי. מה אני עשיתי כזה? כן, אני מקשיבה. ויזואליזטור. אני אתן לך כוח שכל מה שאת מציירת הוא יהיה באמיתי. אבל תוכלי לתת לי את המופלאים. אני אתן לך הכל. תודה. תהיו מוכנים. אני אהיה ממש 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 מעצבנת. הצילו, אנחנו מפחדים. יבשית, חתול שחור. מישהו. לאן ברחתם? אנחנו רק התחלנו. זמן לשנות צורה.
תדייקי, נקודות. רוצי מכאן, יש למגה עקומה, אנחנו נטפל בהכל. את מתנהגת ממש לא יפה. אולי פשוט תני לנו את המיקרול ואנחנו נעזור לך. כן, זה פשוט הגיוני. לא ולא, אם אתם רוצים את המיקרול שלי, קחו אותם ממני. לא, זה שלי. חתול שחור, תן לי את זה. היי, זה לא פייר. בטח שכן, חתלתול. חיפושית, זה לא הזמן להשתמש בקמע שלך? אתה אומר על קמע מזל. תפוח? ומה אני צריכה לעשות עם זה? יש לי רעיון גאון. ויזואליזטור, אולי תרצי תפוח? תראי איזה הוא טעים. כל כך בא לי אותו. רוצה לטעום? כן, בטח. אז קחי אותה ממני. חתול שחור עכשיו. חתול. לא. נגמרו כל המשחקים הקום הקטן. זמן לעקור את הרשע. תפסתי. ביי ביי פרפרים וחמוד. החיפושית המופלאה. תן אגרוף. את בסדר? שמעתי שעשו עליך חרם בגלל שאת מציירת. כן, הם עושים לי את זה כל הזמן. אני אדבר איתם. ולכל אחד יש את יכולות שלו. אסור לצחוק על אנשים שפשוט רוצים להיות במטרה שלהם. אנחנו צריכים ללכת. ביי יוש. שפשוט אני מבטיח לא לעשות ככה. סליחה ליבי. אני סלחת לך. גם אני. הציור הזה מהמם. יש לך צ'אנס להיות ציירת טובה. באמת? כן. את מושלמת. עברת את המבחן. זה היום הכי חשוב בחיי.